ברוכה הבאה. מה שמך? אני טרין. מה זה טרין? עם תף או עם תת? עם מה? עם תף. זה שם של תבלין. טרין זה מותג. מאיפה את בארץ? אני מקיבוץ יגור. ומאיפה חזרת? מיפן. איך היה בטיול? חלום. בסדר, את באת בקיבוץ, יש לך סטנדרטים נמוכים. עד שחטפתי איזה וירוס כנראה או משהו. היו לי כאבים נוראיים באזור הבטן. אכלת בעלי חיים מוזרים? כן, אכלתי הרבה בעלי חיים מוזרים. מה אכלת, מדוזה בחלה ואימה? בעזרת הביטוח של הפניקס סמארט. תוך חצי שעה חזר אליי דוקטור יפני חמוד, עזר לי, ובעצם זה מה שהציל אותי. אז הצילו לך את הטיול. הצילו לי לגמרי את הטיול. יש משפט ביפנית שאומר תעשי ביטוח של הפניקס סמארט לחול, ואל תערבבי סושי עם פול. מושלם.